בקטע של בנים. קופיקו, חולה על ישבנים. קופיקו, תמיד במלתחות. קופיקו, מתעלם מהבנות. קופיקו, מוריד את התחתון. קופיקו, מפיל את הסבון. קופיקו, צריך להיות בתיאטרון. קופיקו. נו תצא מהארון. עד היום הזה הכל היה חשוד. הבנו שאתה מחליק על העמוד. הסתכלנו ביחד על בחורות בשירותים, ואז אמרת אחי זה לא מתאים. במחבואים תמיד התחבאת בארון. את המות הילוכים החזקת לא נכון. הייתה לך חברה, כן זה לא מסתדר. במחשבה שנייה היא נראית כמו חבר. קופיקו, החזס כי יגיב. קופיקו, בדוק יהיה פה ריב. קופיקו, להיות גיי מאוד מגניב. קופיקו, אני בטוח זה מכאיב. קופיקו, בספורט לא מתאמן. קופיקו, בסוף תהיה שמן. קופיקו, מחדדת עיפרון. קופיקו, ותצא מהארון. זוכר כל יום בחוף היית משתזף, ואז נכנס למים כשמישהו מתכופף עם בחורה בילית. אז בשירותים לא הבנתי איך משם יצאתם ידידים. גילית שאתה גיי מהחברים שונה, מאז אתה מקרב בננות עם הפה. אחי אני מבין זה טוב להיות שווה, אתה שמח אותי לראות או שיש לך רובה. קופיקו, כל כך פזיז. קופיקו, קוראים לו עליז. קופיקו, אין נכון או לא נכון. קופיקו, נו תצא מהארון. קופיקו.